שלום חברים, הפעם נסביר לגבי נושא של הרמת משקל מהרצפה. מתכופפים, מנסים להרים משקל, ונסביר את ממה נובעת הבעייתיות, אנחנו שואפים הרי לשמור על גב ישר כמו שהסברנו, אז נבין כאילו מה האפשרויות עומדות לרשותנו ונתחיל לנתח את הסיפור. עכשיו אני רק אזכיר ואסביר שכל מה שקשור לגבי הרמה של משקל מהרצפה הוא נכון לגבי כל פעולה שיכולה להעמיס לנו על החוליות. זאת אומרת, גם פעולה של לקימה מכיסא, פעולה של uh, התכופפות כלשהי, פעולה של משיכה, פעולות של משיכה בעיקר. מושכים, כל דבר שמבצעים סוג של משיכה, יכול לבצע סוגים של עומסים על העמוד שדרה ועל החוליות ועל המפרקים. אבל כרגע הדוגמה המרכזית, המשיכה הכי גדולה שיש, זה בעצם הרמה מהרצפה, כי אנחנו צריכים להתכופף ולהרים מהרצפה. אז לכן כרגע ננתח את הנושא בהקשר של הרמה מהרצפה, אבל זה נכון לגבי כל ההיבטים של, של משיכה. אז מה שאנחנו רואים כאן בעצם, אנחנו רואים בן אדם, אנחנו רואים אותו עומד ומתכופף להרים משקל מהרצפה. עכשיו, כאן אנחנו רואים לצורך העניין את החוליות. זה מייצג את החוליות, זה מייצג את מפרק האגן, מפרק הברך ומפרק הקרסון. עכשיו, בעיקרון, כאשר אנחנו רוצים להרים משקל מהרצפה, יש לנו כמה דרכים לבצע את הפעולה הזאת. בואו נבין. כאן אנחנו רואים בן אדם, יש כדור על הרצפה, הוא עומד. אוקיי, הוא עומד זקוף, קו ישר עומד זקוף. עכשיו, הוא צריך להגיע מכאן לכאן. עוד פעם, הוא גבוה, המשקל נמצא על הרצפה והוא צריך להגיע לרצפה. עכשיו, השאלה היא איך הוא יעשה את זה ומה האפשרויות העומדות לרשותו להתקרב למשקל, כי הכדור לא ירים את עצמו, אתה צריך להרים את הכדור, אז איך בעצם הוא יעשה את זה? אז מה שאנחנו בעצם יודעים זה שיש לנו בגוף מפרקים, ובשביל שבן אדם יוכל להתקרב עם היד שלו לכדור, הוא יכול לבצע את זה באמצעות שינוי במספר מפרקים. אחד, באמצעות שינוי בחוליות בעמוד השדרה, שזה אומר להתכופף עם החוליות, שזה בעצם החלק הזה לצורך העניין. אוקיי, להתכופף עם החוליות. החוליות, זה החוליות שיש לנו בתוך עמוד השדרה. בעצם ניתן לבצע כפיפה לכופף את עמוד השדרה כדי להתקרב אל הכדור הזה. אוקיי, אפשרות נוספת, אנחנו יכולים לבצע סוג של כפיפה באגן. ואפשרות נוספת, אנחנו יכולים לבצע סוג של כפיפה בברך, בכל אחד מאלה אנחנו בעצם נתקרב אל המשקל שנמצא על הרצפה. אז בואו נראה את זה בדוגמה, אז הנה הבן אדם עומד ישר, אז אפשרות אחת, הוא בעצם מבצע כפיפה בחוליות בעמוד השדרה, אוקיי? כאן אנחנו רואים שהוא מגיע לרצפה באמצעות זה שהוא מכופף את הגב שלו, וכאן במקרה הספציפי שלנו יש גם כן שינוי קל ב... פה באגן, אבל המהות של מה שאנחנו רואים כרגע זה שהוא בעצם מכופף את החולות בעמוד השדרה ומגיע לרצפה. אפשרות נוספת בעצם, שזה בעצם מה שראינו כרגע, זה בעצם כפיפה פה. עכשיו, כמו שאמרנו, ניתן להגיע ל לרדת אל הרצפה גם באמצעות שינוי פה. מה זה אומר פרקטית? זה אומר הדבר הזה, התנועה הזאת. אוקיי, אגב, אם תשימו לב, נשאר ישר. אגב, נשאר ישר, והכפיפה מתבצעת פה באגן. וככה הבן אדם מגיע עד לרצפה ומרים את הכדור. עכשיו, מה שאנחנו בעצם מבינים זה שיש לנו, ראינו כפיפה בחוליות, ראינו כפיפה באגן, ועכשיו בואו נראה מה קורה בעצם לגבי כפיפה בברך. איך בעצם בן אדם יכול להגיע לרצפה באמצעות כפיפה בברך. אז מה בעצם, בואו נראה איך זה עובד. אז הנה בן אדם מתכופף לרצפה, והכפיפה בוצעה באמצעות מפרק הברך. עד כאן לכאורה הכל נראה הגיוני. אז עוד פעם, ראינו כפיפה בגב, אוקיי, בחוליות של הגב, ראינו כפיפה באגן, וראינו כפיפה היא במפרק הברך. אבל שימו לב לדבר הבא, צריך לשים לב לדבר הבא. כאשר הבן אדם לדוגמה מבצע את הכפיפה הזאת, הברך שלו נשארת נעולה, הקרסול שלו נשאר נעול, הגב שלו נשאר ישר, כל התנועה כולה. היא אך ורק התנועה הזאת, כל כולה, היא אך ורק דרך מפרק האגן, מפרק הירך. זאת אומרת, כל התנועה הזאת, מה שראינו, בוצעה אך ורק באמצעות כפיפה כאן. אך ורק באמצעות כפיפה כאן, אוקיי? אך ורק. בואו נסתכל על המקרה הזה, כאשר בן אדם מתכופף אל הרצפה באמצעות החוליות של עמוד השדרה. כל התנועה לצורך העניין מתבצעת אך ורק בחוליות, זאת אומרת כל התנועה היא אך ורק דרך האזור הזה בגוף, אוקיי? לעומת זאת, כאשר אנחנו נבצע את הכפיפה כאן, אנחנו נראה שבעצם יש עוד, עוד מפרקים שזזים. שמת לב, זאת אומרת, אמנם כאן הוא הרים את המשקל עם הברכיים, עם הרגליים, אבל זה לא יהיה נכון לומר שהוא הרים את המשקל רק עם הברכיים, כי בעצם הוא היה צריך לעשות גם כפיפה באגן וגם כפיפה בקרסול. אז עוד פעם, בשביל להתקרב לרצפה הוא יכול או לכופף את החוליות, או לכופף את האגן, או לכופף את הברכיים. טכנית, ניתן לכופף רק את האגן, בלי לכופף את הגב, בלי לכופף את הברכיים, בלי לכופף את הקרסול. טכנית, ניתן לכופף את החוליות בעמוד שדרה, בלי לכופף שום דבר אחר. למרות שפה יש טיפה כפיפה באגן לצורך ההמחשה. אבל בגדול, כאן הוא, הוא טכנית, בן אדם יכול לכופף רק את החוליות בעמוד השדרה. אבל, לעומת זאת, כאשר בן אדם מכופף את מפרק הברך, הוא מחויב לעשות כפיפה גם בקרסול וגם באגן. עכשיו, בואו ננסה להבין, תאורטית, אם בן אדם היה, כמו שכאן, בן אדם מבצע כפיפה אך ורק באמצעות באמצעות האגן, אם תאורטית בן אדם היה אומר, אני רוצה לבצע, להגיע לרצפה, אבל לא באמצעות כאן, לא באמצעות כאן, אלא באמצעות כאן, אבל אך ורק באמצעות כפיפה בברך. זאת אומרת, אם בן אדם היה אומר, שלום, אני רוצה לר... לרדת מהמצב של העמידה, להגיע אל המשקל, אבל שאני אגיע אליו אך ורק באמצעות כפיפה פה, אך ורק באמצעות כפיפה בברך, בלי לערב את הירך ואת הכרזול. אוקיי, okay, האם ואיך זה היה אפשרי? תיאורטית, אם בן אדם אומר, אני רוצה להרים משקל אך ורק מהרגליים, לא מהישבן, לא מהגר, אך ורק מהרגליים, אך ורק מהברך, האם זה היה אפשרי? אז תיאורטית התשובה היא שכן, תיאורטית אפשר לבצע את התנועה הזאת, תיאורטית כמובן, ולהרים את המשקל. שימו לב שבתרשים הבא, הקרסול נשאר, הזווית נשארת קבועה, אגן נשאר קבוע, אגב נשאר קבוע, הכל נשאר קבוע, מה שמשתנה זה אך ורק הזווית במפרק הברך. זאת אומרת שבמנח הזה, מה שאנחנו רואים כרגע, שכמובן טכנית שום בן אדם לא יבצע אותו, כנראה, במנח הספציפי הזה אתה, הבן אדם בעצם מפעיל את הברך ואך ורק את הברך, אבל במנח הזה לדוגמה, אתה אמנם מפעיל את הברך, אבל אתה מפעיל גם את הקרסול וגם את האגן. גם יש לך כפיפה במפרק הירך. עכשיו, הדבר הזה בעצם יוצר לנו בעיות. למה זה יוצר לנו בעיות? אז כמו שאמרנו ככה, אם היית רוצה לבצע כפיפה אך ורק באמצעות הארבע אך ורק באמצעות שדירי הארבע ראשי, היית בעצם מבצע את התנועה הזאת, אבל שום בנאדם לא מבצע את התנועה הזאת, בגלל שהוא ייפול לאחור, חוסר כוח, חוסר גמישות ועוד מלא סיבות אחרות. עכשיו, זה בעצם אומר לנו שברגע שהבן אדם מתכופף אל הרצפה, אז הוא בעצם מחויב להפעיל עוד מפרקים. אוקיי, הוא מחויב להפעיל עוד מפרקים, את המפרק הזה ואת המפרק הזה, הוא חייב להזיז אותם. ובעצם זה אומר שהתנועה בברך תושפע או תשפיע על המפרק הזה ועל המפרק הזה. למה? כי שוב, כאשר אנחנו מבצעים את התנועה הזאת, אנחנו לא מבצעים תנועה אך ורק במפרק הברך, אלא אנחנו מבצעים תנועה בעוד מפרקים, כי אם התנועה הייתה אך ורק בברך, אז ככה זה נראה. בפועל, אתה לא מבצע תנועה רק בברך, אתה מבצע תנועה גם בירך וגם בקרסול, ולכן הקרסול ישפיע על הברך, הברך תשפיע על הירך, אחד משפיע על השני. אז עכשיו ננסה, ננסה להסביר את ההשפעה של המפרק הזה, הירך. עם מפרק הקרסול על מפרק הברך, איך הם משפיעים אחד על השני. אז בואו נסתכל. אם לדוגמה בן אדם מבצע את התנועה הזאת, אוקיי? הוא החליט שהוא רוצה לשמור על הגב שלו, אומר שלום, אני רוצה לשמור על גב ישר, ישר, זקוף, כי אמרו לו, מה לימדו אותו? אמרו לו, אדוני, אתה צריך להרים עם הרגליים ולא עם הגב. למה להרים עם הרגליים ולא עם הגב? כי אתה לא רוצה לעקם את הגב, אתה לא רוצה לשבור את הגב. אז... תפעיל לחץ על הרגליים, עד כאן זה הגיוני. אז האיש שלנו הזה שבתמונה, הוא בעצם מנסה להרים את המשקל אך ורק באמצעות הרגליים. עכשיו בפועל שימו לב, הוא חייב לשנות גם את הזווית ממפרק הקרסול, אוקיי? והוא חייב גם לשנות את הזווית ממפרק הירך. אבל מה הוא מנסה לעשות כאן? הוא, תשימו לב, זקוף, 100% זקוף. אוקיי, מאה אחוז זקוף. לכאורה, ביצוע מושלם של התרגיל. פרקטית, שום בן אדם לא יבצע את התנועה הזאת. בדיוק כמו ששום בן אדם לא יעשה את הדבר הזה, שום בן אדם לא יעשה את הדבר הזה. עכשיו, למה ששום בן אדם לא יעשה את התנועה הזאת? למה שום בן אדם כנראה לא יצליח לבצע את התנועה הזאת? להיות זקוף בדיוק במאה אחוז. תקלו קו ישר. שהנקודה הזאת של הקרסול והנקודה הזאת הם בדיוק אחת מעל השנייה, לאורך כל התנועה הוא בדיוק באותו ציר, למה שום בן אדם כנראה לא יעשה את זה? הסיבה ראשונה, כי בשביל להגיע למנח הזה, בשביל להגיע למנח הזה, הבן אדם שולח את הרגליים שלו, את הברכיים שלו, מאוד מאוד קדימה. עכשיו, אין שום בעיה בלשלוח את הברכיים קדימה שהם יעברו את קצות האצבעות, כרגע זה לא הנושא. הרעיון הוא שטכנית המפרק של הקרסול הוא מאוד, השריר פה כנראה לא יצליח לגיע לכזאת גמישות, כי השריר פה ממש נמתח. אוקיי, כל בן אדם עכשיו יכול פשוט לנסות לעשות את התנועה הזאת ולראות שהוא לא יכול להשאיר את כל כף הרגל על הרצפה, כנראה בשביל לשלוח את הברכיים קדימה לרמה כזאת צריך להיות, לעמוד על קצות האצבעות. פשוט אפשר, כל אחד יכול לנסות ולראות שהוא ייתקע. בגלל, בעיקר בגלל שכאן תהיה בעיה uh, במפרק הקרסול, בגלל גמישות. ובעיה נוספת, סיבה נוספת שאנשים לא יעשו את זה, זה גם בגלל שהארבע ראשי שלהם כנראה uh, קצר, ולא יצליח להגיע לכזאת מתיחה, כי יש כאן מתיחה מאוד מאוד גדולה של הארבע ראשי, יש כאן גם מתיחה של, uh, של העוד שריר שהוא הרקטוס פאמוריס, שהוא גם כן מתחיל... מתחת לברך ומסתיים בתוך האגן, אז כאן יש לו זווית יחסית יותר גדולה. יש כאן בקיצור שרירים שנמתחים, שאנשים לא רגילים למתוח אותם. וגם לאנשים יש ברכיים חלשות ואין להם מספיק כוח בארבע ראשי, ולכן כנראה פרקטית שום בן אדם לא יבצע את התנועה הזאת. אז בואו נראה עוד פעם מה אמרנו. אמרנו ככה, אפשרות אחת לבצע את הכפיפה מהחולות בעמוד שדרה. אפשרות שנייה לבצע את התנועה ממפרק הירך בלבד. אפשרות שלישית ממפרק הברך, אבל בברך מה אמרנו? אמרנו, אפשרות אחת שנפעיל רק את הברך ואז התנועה תיראה ככה, שאף אחד לא יעשה את זה מסיבות ברורות, כל אחד מוזמן לנסות ולראות שזה לא עובד לו. והדבר השני שאנחנו מבינים, שאם בן אדם רוצה להפעיל את הברך אז, ולשמור על גב ישר, אז גם את המנח הזה, אף אחד לא יצליח לעשות אותו פרקטית, אף אחד לא יצליח להיות בדיוק ישר מעל המשקל. ואם מישהו מצליח... אני לא אומר שטכנית לא ניתן, טכנית גם ניתן לבצע את התנועה הזאת, ויש כאלה שיצליחו לעשות את התנועה הזאת, אבל זה לא הנושא כרגע. רוב האנשים לא הצליחו לא את זה, ולא הצליחו את זה. ולכן, מה שכנראה יקרה, זה שבן אדם לא יבצע את התנועה הזאת, אוקיי, הוא לא יבצע את זאת, והוא לא יבצע את התנועה הזאת, בן אדם כנראה יבצע את התנועה הזאת. אוקיי? עכשיו, השאלה היא, האם התנועה הזאת, האם היא תקינה, לא תקינה, כן תקינה, וכולי וכולי וכולי. עכשיו, למה בן אדם כנראה יבצע את התנועה הזאת? כי כאן הוא מתכופף עם הברך, והוא מוגבל כמובן, איך שאמרנו, על ידי השרירי התאומים, השרירים שיש פה בקרסול מאחורה, גמישות במפרק הקרסול, בעצמות, יש, יש מגבלה מסוימת של כמה כפיפה ניתן לבצע כאן. ומה בדיוק הוא יעשה, איזה תנועה בדיוק הוא יעשה, זה עוד שאלה. אבל כרגע לא, אבל אנחנו לא נכנסים לזה כרגע. עכשיו בואו ננסה לנתח את התנועה הזאת, להבין האם התנועה הזאת היא תנועה אידיאלית, אם היא תנועה טובה וכולי וכולי. אז בואו נסתכל. אנחנו לצורך העניין מבצעים, אנחנו לא רוצים שהבן אדם יבצע את התנועה הזאת. תסתכלו. אמרנו ככה, אמרנו בן אדם רוצה... לבצע בגלל שהוא לא יכול לבצע את התנועה הזאת, שהיא מפעילה אך ורק את מפרק הברך, ובגלל שבן אדם לא יוכל כנראה לבצע את התנועה הזאת, למרות שהיא מפעילה גם את הירך וגם את הקרסול, אבל כנראה שבן אדם לא יצליח להגיע למנה כזה שהגב ישר, אז מה בעצם האפשרויות שנשארו לבן אדם שלנו? אז אפשרות אחת, הדוגמה היא האפשרות הזאת, אוקיי, שבה הוא מפעיל את כל המפרקים, מפעיל את ה... אגב, שימו לב, הגב זה הירוק, הגב נשאר ישר, אגב, נשאר השאר יש, יש כפיפה פה בירך, כפיפה בברך, כפיפה בקרסול, זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת שבן אדם יכול להרים את המשקל זה לדוגמה בצורה הזאת. בואו נסתכל, ראיתם כאן הוא מעקם את הגב שלו, שזה חלק גדול מהאנשים עושים. הוא גם מבצע כפיפה בברך, גם בקרסול, גם בירך וגם בחוליות. זאת גם עוד דרך שאנשים מרימים משקל. למה הם עושים את זה? זו עוד שאלה. אבל אנחנו מבינים שזה לא טוב לעשות את זה, בעיקר בגלל שאנחנו פה מבצעים סוג של כפיפה בחולדות בעמוד שדרה. עכשיו, בואו נסתכל על הבן אדם הזה. זה בעצם הבן אדם הקודם, כי אמנם הוא התחיל את התנועה ישר, הגב שלו ישר, אוקיי? אבל כאשר הוא מגיע למטה, אז בעצם אה, יש פה כפיפה מסוימת בעמוד שדרה. זאת אומרת, למרות שהוא התחיל את התנועה... עם גב ישר, שגב זקוף עמוד שדרה ישר, כאשר הוא הגיע למטה הוא בעצם כופף את החוליות. גם יש פה כפיפה, פה כפיפה, פה כפיפה. למה אנשים עושים את זה? עוד פעם זאת שאלה, ודיברת על זה בווידאו שמסביר למה אנשים אה, לא מראים אם משקל נכון, יש לזה הסברים, אבל טכנית, ברגע שאנחנו מתחילים לבצע את התנועה פה מהברך, אז אנחנו נערב בוודאות את המפרק הזה ואת המפרק הזה. אז תאורטית יכול להיות שגם המפרק הזה יתערבב לנו. עוד פעם, ברגע שמפעילים את הברך, מחויב המציאות שאנחנו נפעיל גם אותו וגם אותו. למה? כי אם לא, אנחנו נעשה את התנועה הזאת. אם אנחנו רוצים להפעיל את הברך ואחר ורק את הברך, אנחנו נעשה את התנועה הזאת ואף אחד לא יעשה את זה. ולכן, מחויב המציאות שאנחנו נפעיל גם את הירך וגם את הקרסול, ותאורטית, יש אנשים שגם יכולים בטעות להגיע למנח הזה. אוקיי, okay, כי זה מחויב. כאילו, אתה מפעיל עוד מפרקים, משהו יכול להתבלבל בדרך. עכשיו, ולכן, ולכן, אם בן אדם מנסה לשמור על גב ישר והוא לא רוצה להגיע למנח הזה, והוא גם לא יכול לבצע את התנועה הזאת, אז מה בעצם בן אדם יעשה? בן אדם לצורך העניין יבצע את התנועה הזאת. שימו לב, כאן עיקר התנועה מתבצע מהברך. כאילו כאן יש הברך היא פעילה, יש לנו כפיפה בברך, והגב ישר, תסתכלו גב ישר, רואים גב ישר. זה החוליות בעמוד השדרה, גב ישר, בן אדם מרים את המשקל, אבל תסתכלו טוב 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 על הבן אדם הזה החביב בתמונה הזאת. האם באמת הוא שומר על גב ישר, או שהוא לא שומר על גב ישר? אז כאן אנחנו רואים קו אדום שישר לגמרי, אבל אם אתם תסתכלו על הפריים הזה, אתם תראו שכאשר הבן אדם נמצא בתחתית התנועה, הגב שלו לא ישר. זה נכון שהקו הזה נראה ישר, אבל כאן יש כפיפה בחוליות שלו בעמוד השדרה, בגב התחתון. יש כפיפה. בואו בוא נסתכל שוב. בן אדם מתחיל עם גב ישר, והופ, כופף. תסתכלו שהמרחק, כשהבן אדם עומד, אין את הזווית, כשהוא עומד ישר, אין, אין כאן זווית. כאשר הוא יושב מגיע עד למטה, יש כאן זווית, זאת אומרת שהוא ביצע כפיפה בעמוד שדרה, למרות שהוא בטוח שהוא עשה את זה ישר, הוא לא באמת עשה את זה ישר. בואו נסתכל שוב, גב ישר, ישר, כפיפה, אוקיי? וגם את הכפיפ... גם זה נקרא להרים משקל עם גב עקום. זה נקרא להרים משקל עם גב עקום. עכשיו השאלה היא בעצם, כל אחד יכול כרגע לנסות להתכופף לרצפה ולראות שרוב הסיכויים שהוא יכופף את הגב שלו כשהוא יגיע עד למטה, הוא יבצע כפיפה קלה או כבדה פה בגב התחתון, שזה אומר בעצם להרים משקל עם גב כפוף. אפילו אפשר להסתכל בכל מיני סרטוני הדרכה של או כל מיני תמונות של אנשים שמלמדים איך להרים משקל נכון במרכאות, ומסבירים לבצע את זה עם הרגליים ולנסות לשמור על גב זקוף, ולראות שבתכלס מה שקורה, שכשהם נמצאים בחלק התחתון של התנועה, הגב שלהם התחתון כפוף. זאת אומרת, למרות שהם מסבירים מה נכון לעשות כביכול, ואומרים לך, תרים את המשקל עם גב ישר, זה נקרא גב ישר. אוקיי, זה גב ישר כפלס. אוקיי, ישר, פלס 100%. אבל טכנית, אף אחד לא יכול להגיע למנח הזה. ולכן, בהדגמות שמראים, אז אם תשימו לב בחלק התחתון של התמונה, בחלק כאילו התחתון של התנועה, אתם תראו שיש לבן אדם ב-99% מהפעמים כפיפה פה בגב, קלה. הוא בטוח שהוא זקוף, הוא בטוח שהוא עשה את זה מהרגליים, אבל בפועל הוא דפק לעצמו את הגב. למרות שזו כפיפה קלה, זה דופק את הגב. עכשיו בואו נסתכל על עוד דברים. עכשיו בואו ננסה להבין מה פשר התופעה הזאת ולמה היא ככה. אז בואו נראה את הבן אדם הבא. הבן אדם הבא גם בא להרים משקל, ואם תשימו לב, כאשר הוא מגיע עד למטה, הוא, העמוד שדרה שלו יוצא מהקו הישר. אוקיי, okay, ראינו סוג של יצא מהקו הישר. עכשיו, למה בעצם, למה בעצם, מה הסיבה, האם זה הכרחי, שכאשר בן אדם יורד לסקווט, עושה תנועה של סקווט, שפיפה, האם באמת הכרחי שהוא בסופו של דבר יכופף את הגב שלו? הכפיפה הזאת, ממה היא נובעת? הזווית הכפיפה הזאת, ממה היא נובעת? למה, למה האנשים עושים את זה? מה הסיבה? אז קודם כל מי שרוצה יכול להיכנס לאתר שלי, לחפש את המילה בת טווינק. ולחקור את הנושא הזה, יש על זה הרבה הסברים, הרבה עניינים, but wink באנגלית. לחפש, לראות מה זה אומר. אבל עכשיו בואו נסביר טיפה את פשר התופעה הזאת. למה בעצם אנשים, כאשר הם מתכופפים לרדת למטה, הם מכופפים את הגב שלהם. ולא רק בגלל שהמשקל רחוק. בואו ננסה להבין את פשר התופעה. אז הנה בן אדם עומד לפנינו, והוא מנסה... לשמור על שיווי משקל. כל בן אדם מוזמן לעמוד ולנסות לרדת לסקוואט ולשמור על שיווי משקל. עכשיו, מה מייצג הצ... הקו הירוק הזה? הקו הירוק הזה בעצם מייצג את מרכז הכובד של הבן אדם, שהבן אדם רוצה שהמשקל פה והמשקל פה יהיה פחות או יותר אותו משקל, כי אם לא, בן אדם פשוט ייפול אחורה או קדימה. אז הנה הבן אדם יורד, וכשהוא יורד הוא אוטומטית מתכופף, הוא אוטומטית מעביר חלק מהמשקל לכאן, חלק מהמשקל לכאן. זאת אומרת, בן אדם מעביר, כאשר הבן אדם מגיע למנח הזה, אז הוא מעביר משקל, חלק מהמשקל מגיע אחורה, חלק מהמשקל מגיע קדימה, כדי לשמור על שיווי משקל. אם תאורטית בן אדם היה מנסה לעשות סקוואט עם גב זקוף, אז תסתכלו מה קורה לברכיים, אוטומטית הברכיים נשלחות קדימה. זאת אומרת, אם בן אדם ינסה לשמור על שיווי משקל, בלי לכופף את הגב שלו קדימה, עוד פעם, בן אדם לדוגמה אומר, אני רוצה לרדת לסקוואט, לרדת למטה, אבל אני רוצה לשמור על גב ישר. ברגע שהוא שומר על גב ישר, אז כדי לא לאבד שיווי משקל, הברכיים חייבות ללכת קדימה. אוקיי, ואז הנה, בן אדם, מרכז הכובד שלו פה, הוא לא ייפול לא קדימה ולא אחורה, אבל הברכיים שלו הלכו מאוד מאוד קדימה. עכשיו, טכנית, שום בן אדם לא יעשה את זה, כמו שהסברנו קודם, כי בן אדם לא יבצע את התנועה, בן אדם כנראה לא יבצע את התנועה הזאת. זאת בעצם התנועה של הקודם, מרכז הכובד נשאר בדיוק פה, ובן אדם לא יבצע את התנועה הזאת, כמו שהסברנו, בגלל בעוד של גמישות ועוד כל מיני בעיות, ולכן שום בן אדם כנראה לא יכול לרדת לסקוט במנח הזה, ולכן מה שקורה זה שהבן אדם את הברכיים האלה לוקח טיפה יותר למעלה, אוקיי? אז מהמנח הזה שהברכיים כאן, הברכיים עולות למעלה, לכאן, ואז אם הברכיים עולות למעלה אז אוטומטית הישבה נוצאה אחורה, אם הישבה נוצאה אחורה, אז... כדי לא ליפול אחורה, מעבירים את המשקל של הגוף קדימה. למה? כי אם בן אדם תאורטית, תסתכלו, יש לנו פה בן אדם? אמרנו ככה, את הברכיים אי אפשר להעביר קדימה יותר מדי, בעד גמישות, פה, פה, יש בעיות, לא יעבוד. אז מה עושים? בעצם מגיעים למנח הזה. אבל כאשר מגיעים למנח הזה, אוטומטית הגב מתכופף קדימה. למה אוטומטית הגב מתכופף קדימה? בגלל שאם הגב יישאר ישר, אז בעצם מה שיקרה זה שהבן אדם ייפול אחורה. גם את זה, שום בן אדם לא יכול לבצע את התנועה הזאת, כי הוא פשוט ייפול לאחור. כל אחד מוזמן לנסות ולראות שהוא לא יצליח לעשות את זה, הוא פשוט ייפול אחורה. כל שכן, אם בן אדם יורד עוד יותר עמוק למטה, שאת זה בטוח בן אדם לא יכול לעשות, גם את זה בן אדם לא יכול לעשות, כי הוא עוד יותר ייפול אחורה. ולכן מה שקורה במציאות, שברגע שבן אדם יורד, יורד לסקוואט, אוקיי, okay, מבצע סוג של שפיפה לסקווט. אז מה שקורה זה שבדרך כלל במקום לשמור על גב ישר, מה שקורה בדרך כלל הוא מתחיל לכופף, הוא, לק... הוא צריך להתחיל להעביר משקל, חלק מהמשקל של הגוף צריך לעבור מכאן, חלק מהמשקל שכאן צריך לעבור לכאן כדי לשמור על שיווי משקל. ולכן מה שהבן אדם יעשה, לדוגמה, יכול להיות שהוא נגיד יכופף. את החוליות שלו בעמוד שדרה, פה, יעשה פה כפיפה, פה כפיפה, יעשה איפשהו כפיפה. עכשיו, אם בן אדם יורד עוד יותר עמוק, עוד יותר למטה, אז הוא עוד יותר צריך להעביר משקל קדימה. עוד פעם, ככל שבן אדם יורד יותר למטה, שזה נקרא Deep Squat, ככל שה יותר עמוק, אז בעצם אה, הוא עוד יותר יצטרך להעביר משקל קדימה, ולכן הוא כנראה יכופף את הגב שלו, אוקיי? כי כאשר בן אדם נמצא במנח הזה, היא עוד פעמים הגב שלו יהיה ישר, הוא יהיה כאן. בן אדם לא יכול להיות במנח כזה, הוא ייפול לאחור, אז מה שהוא עושה הוא מתכופף קדימה, והכפיפה יכולה או להיות עם גב ישר או עם גב עקום. בן אדם כאשר הוא נמצא עוד יותר בדיפ סקוואט, כנראה שגם הברך תהיה טיפה יותר קרובה לכאן, ואז הוא עוד פעם ייפול אחורה, ואז מה שהוא ואז יעשה הוא פשוט, כאן לדוגמה במנח הזה, בן אדם ייפול, מה שהוא יעשה הוא אה, פשוט... ינסה לשלוח, להעביר חלק, חלק המשקל של הגוף קדימה. עכשיו, זה בעצם מסביר למה הבן אדם שמרים את המשקל יגיע כנראה, כאשר הרגליים שלו, הוא מבצע את התנועה הזאת, למה כאשר בן אדם מבצע את התנועה הזאת, בעצם תהיה לו את התופעה הזאת שנקראת בת ווינג, שהוא אה, עושה סוג של כפיפה פה. עכשיו, יש עוד סיבות למה אנשים עושים את זה. יש תיאוריה שזה אומרת שזה בגלל שרירי האמסטרינג קצרים, ויש עוד כל מיני סיבות שונות ומשונות למה אנשים עושים את זה, אבל יש עוד סיבה מרכזית, שפשוט בן אדם רוצה לשמור על שיווי משקל. עכשיו אני רק אזכיר ואומר, שאם בן אדם מבצע את התנועה הספציפית הזאת, תסתכלו, את התנועה הזאת, אם בן אדם מבצע את התנועה הזאת, והוא מבצע את התנועה הזאת, או נגיד שהוא מנסה לרדת למנח כזה, או מנסה לרדת למנח כזה, אבל הבר... יש לו רגליים מפוסקות, שזאת אומרת רגליים, פיסוק בין הרגליים, אוקיי? Okay? זה נקרא רגליים צמודות יחסית, הברכיים צמודות, קרובות אחת לשנייה. זה נקרא ברכיים מפוסקות. ככל שהברכיים יהיו יותר מפוסקות, ככל שיהיה יותר מרחק בין שתי הרגליים, שיהיה יותר מרחק בין שתי הברכיים, אז ממילא התופעה הזאת, יחסית תיעלם. למה יחסית תיעלם? בגלל שהבן אדם יכול לרדת אל בין הרגליים. ברגע שהוא יורד אל בין הרגליים, אז אוטומטית קל להיות יותר זקוף. כל אחד מוזמן לבדוק את זה. כרגע זה לא הנושא, רק היה חשוב להזכיר שהתופעה הזאת של בת ווינק, התופעה הזאת של הכפיפה הזאת, יכולה להימנע יחסית בקלות אם בן אדם מפסק את הרגליים. אבל צריכים להיות מודעים לזה, להבין יתרונות חסרונות ברגע שמפסקים את הרגליים, יש לזה את, יש לזה את המשמעויות של זה. בקיצור, מה הבנו מכל הסיפור? הבנו כזה דבר, הבנו שבן אדם רוצה להרים משקל מהרצפה. עכשיו, בשביל להרים את המשקל, הוא יכול, כמו שאמרנו, או להרים את זה דרך החוליות פה, או דרך הירך. או דרך הברכיים. וטכנית, אנחנו לא רוצים שבן אדם יעשה את זה דרך החוליות בעמוד השדרה. אנחנו לא רוצים, רוב האנשים כנראה לא יצליחו לעשות את הדבר הזה בגלל הבעיה של חוסר גמישות. כל אחד מוזמן לנסות, לנעול את הברכיים, לנעול את הגב, הכל, ופשוט להתכופף, לראות שהוא... ולגעת ברצפה. רוב האנשים לא יצליחו. והבנו בעצם שכנראה מה שקורה שבן אדם יצטרך להפעיל פה את מפרק הברך. אבל... מה עוד הבנו? שאם אנחנו נפעיל רק את מפרק הברך, אנחנו נגיע למנח כזה ואף אחד בעולם לא יעשה את זה. ולכן אנחנו כנראה נפעיל עוד מפרקים. וכאשר אנחנו נפעיל עוד מפרקים, אם אנחנו נרצה לשמור על גב ישר ב-100%, אנחנו נהיה במנח כזה וגם את זה שום בן אדם לא, לא יעשה. ולכן אנחנו מגיעים עוד פעם לאפשרויות שהן כאלה, אפשרויות שהן, שיכולות להביא אותנו למצב של כפיפה בעמוד שדרה. ולכאורה הפתרון של כל הדברים האלה הוא התנוחה הזאת, שגם היא לא טובה בגלל שמגיעים לסוג של אה, כפיפה בחולדות בעמוד שדרה. והסברנו שזה נובע בעיקר, גם בגלל שבן אדם לפעמים לא מצליח להתכופף עד למטה, אז הוא יתכופף עוד קדימה, אבל בעיקר בגלל שבן אדם לא יכול לשמור על אה, שיווי משקל, אי אפשר, להיות, אי אפשר לתת לגוף להיות במנח כזה, ואי אפשר לתת לגוף להיות במנח כזה, ולכן... בן אדם כנראה יבצע סוגים של כפיפה. כשבן אדם יורד לסקווט, הוא יכול עכשיו, כל אחד יכול פשוט לעשות סקווט ולראות מה קורה. ברגע שבן אדם יעשה סקווט, כנראה שהוא יבצע סוג של כפיפה כלשהי, אפילו מינורית, קטנה, פה בחוליות. אלה אם כן הרגליים מפוסקות. ולכן, בסופו של דבר, מה שאנחנו מבינים, שכנראה הדרך הנכונה להרים משקל תהיה באמצעות שילוב נכון בין כפיפה בקרסול לבין כפיפה בברך. לבין כפיפה באגן, תוך כדי שאנחנו שומרים על גב ישר. אלא מה? שבעצם מכאן השאלה הנשאלת היא, זה מה הדרך הכי נכונה להרים את זה? זאת אומרת, מה הדגשים? מה צריך לשים לב? מה הדרך הכי נכונה להרים את המשקל? כמה לכופף את הקרסול? כמה לכופף את הברך? כמה לכופף את האגן? כי אפשר לעשות לדוגמה את התנועה הזאת. אפשר נגיד לעשות גם את התנועה הזאת. אוקיי, okay, בסופו של דבר, הרמה של משקל נכונה תהיה באמצעות משחק בזווית הזאת, בזווית הזאת ובזווית הזאת ולא בזווית הזאת, כי זה אמור להישאר ישר כמו פלס. באופן יחסי, גם על זה דיברנו, האם חשוב לשמור על גב ישר או לא, אפשר לראות את הוידאו שלי בנושא. אבל הרמה תתבצע מכאן, מכאן ומכאן, ואת הדבר הזה ניתן לשחק עם הזוויות. עכשיו, איך הכי נכון להרים משקל, זה נסביר בהמשך, אבל כרגע ההתמקדות הייתה. בלהסביר את הבעייתיות שיש בהרמת משקל מהרצפה, ההתמקדות הייתה בלהסביר מה האפשרויות שיש לנו ברמה הלוגית, כל אפשרות מה היתרונות שלה, מה החסרונות שלה וכולי וכולי, ועד כאן לפעם הזאת.